הפרשת בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתתי גשמכם בעיתם ונתנה הארץ יבולה ועץ השדה ייתן פריו והשיג לכם דייש את בציר ובציר ישיג את זרע ואכלתם לחמכם לסובה וישבתם לבטח בארצכם שני ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד והשבתי חיה רעה מן הארץ וחרב לא תעבור בארצכם ורדפתם את אויביכם ונפלו לפניכם לחרב ורדפו מכם חמישה מאה ומאה מכם רבבה ירדפו ונפלו אויביכם לפניכם לחרב ופניתי עליכם והפריתי אתכם והרביתי אתכם והקים אותי את בריתי איתכם שלישי ואכלתם ישן נושן וישן מפני חדש תוציאו ונתתי משכני בתוככם ולא תגעל נפשי אתכם והתהלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוהים ואתם תהיו לי לעם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים מהיות להם עבדים ואשבור מוטות עוליכם ואולך אתכם קוממיות. Tout ce passage jusqu'à Réveillé, on le lit à voix basse et rapidement. Ve'imlo tishme'u li ve'lo ta'asu et kol ha'mitzvot ha'ele ve'im be'chukotai tim'asu ve'im et mishpatai tig'al nafshechem le'bilti asot et kol mitzvotai le'afrechem et beriti af ani אעשה זאת לכם והפקדתי עליכם בהלה את השחפת ואת הקדחת מחלות עיניים ומדיבות נפש וזרעתם לריק זרעכם ואכלו אויביכם ונתתי פניי בכם וניגפתם לפני אויביכם ורדו בכם שונאיכם ונסתם ואין רודף אתכם ואם עד אלה לא תשמעו לי ויספתי ליסרה אתכם שבע על חטותיכם ושברתי את גאון עוזיכם ונתתי את שמכם כברזל ואת ארציכם כנחושה ותם לריק כוחכם ולא תיתן ארציכם את יבולה ועץ הארץ לא ייתן פריו ואם תלכו עמי קרי ולא תבואו לשמוע לי ויספתי עליכם מכה שבע כחטותיכם והשלחתי בכם את חיית השדה ושיקלה אתכם והכריתה את בהמתכם והמעיטה אתכם ונשמו דרככם ואם באלה לא תבשרו לי והלכתם עמי קרי והלכתי אף אני עמכם בקרי והיכיתי
אתכם, גם אני שבע על חטאותיכם, והבאתי עליכם חרב נוקמת, נקם ברית ונאספתם אל עריכם, ושילחתי דבר בתוככם, וניתתם ביד אויב בשברי לכם, מטה לחם ואפו עשר נשים לחמכם בתנור אחד, והשיבו לחמכם במשקל, ואכלתם ולא תשבעו, ואם בזאת לא תשמעו לי, והלכתם עמי בקרי, והלכתי עמכם בחמת קרי, ויסרתי אתכם, אף אני שבע על חטאותיכם, ואכלתם בשר ביניכם ובשר בנותיכם תאכלו, והשמדתי את במותיכם, והכרתי את חמניכם, ונתתי את פגריכם על פגרי גילוליכם, וגעלה נפשי אתכם, ונתתי את עריכם חורבה, והשימותי את מקדשיכם, ולא אריח בריח ניחוחכם, והשימותי אני את הארץ, ושממו עליה אויביכם היושבים בה, ואתכם אזרה בגויים, והריקותי אחריכם חרב, והייתה ארציכם שממה, ועריכם יהיו חורבה, אז תרצה הארץ את שבתותיה כל ימי הושמה, ואתם בארץ אויביכם, אז תשבת הארץ וירצת את שבתותיה כל ימי הושמה, תשבות את אשר לא שבתה בשבתותיכם בשבתיכם עליה, והנשארים בכם, והבאתי מורח בלבבם בארצות אויביהם, ורדף אותם כל עלי נידף, ונסו מנוסת חרב, ונפלו ואין רודף, וחשלו איש באחיו, כניפל חרב ורודף עין, ולא תהיה לכם תקומה לפני אויביכם, ועבדתם בגויים, ואכלה אתכם ארץ אויביכם, והנשארים בכם ימאקו בעוונם בארצות אויביכם, ואף בעוונות אבותם איתם ימאקו, והתוודו את עוונם ואת עוון אבותם במעלם אשר מעלו בי, ואף אשר הלכו עמי בקרי, אף אני אלך עמם בקרי, והבאתי אותם בארץ אויביהם, ואז יכנע לבבם הערל, ואז ירצו את עוונם, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור, והארץ תעזב מהם, ותרץ את שבתותיה בו שמע מהם, והם ירצו את עוונם, יען ויען במשפטי מעשו, ואת חוקותי גחלה נפשם,
ראשונים אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לעיני הגויים להיות להם לאלוהים אני אדוני אלה החוקים והמשפטים והתורות אשר נתן אדוני בנו ובן בני ישראל בהר סיני ביד משה רביעי שישי כשהן מחוברות וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם איש כי יפלי נדר בערכך נפשות לאדוני והיה ערכך הזכר מבין 20 שנה ועד בין 60 שנה והיה ערכך 50 שקל כסף בשקל הקודש ועם נקבה היא והיה ערכך 30 שקל ואם מבין 5 שנים ועד בין 20 שנה והיה ערכך הזכר 20 שקלים ולנקבה 10 שקלים ואם מבין חודש ועד בין 5 שנים והיה ערכך הזכר 5 שקלים כסף ולנקבה ערכך 3 שקלים כסף ואם מבין 60 שנה ומעלה אם זכר והיה ערכך 15 שקל ולנקבה 10 שקלים ואם מחו מערכך והעמידו לפני הכהן והעריך אותו הכהן על פי אשר תשיג יד הנודר יעריכנו הכהן ואם בהמה אשר יקריבו ממנה קורבן לאדוני כל אשר ייתן ממנו לאדוני יהיה קודש לא יחליפנו ולא ימיר אותו טוב ורע או רע וטוב ואם המר ימיר בהמה בבהמה והיה הוא ותמורתו יהיה קודש ואם כל בהמה תמאה אשר לא יקריבו ממנה קורבן לאדוני והעמיד את הבהמה לפני הכהן והעריך הכהן אותה בין טוב ובין רע כערכך הכהן כן יהיה ואם גאול יגאלנה ויאסף חמישיתו על ערכך ואיש כי יקדיש את ביתו קודש לאדוני והעריכו הכהן בין טוב ובין רע כאשר יעריך אותו הכהן כן יקום ואם המקדיש יגאל את ביתו ויסף חמישית כסף ערכך עליו והיה לו חמישי שביעי ואם מסדה אחוזתו יקדיש איש לאדוני והיה ערכך לפי זרעו זרע חומר שעורים
בחמישים שקל כסף. אם משנת היובל יקדיש שדהו כערכך יקום, ואם אחר היובל יקדיש שדהו וחישב לו הכהן את הכסף על פי השנים הנותרות עד שנת היובל ונגרע בערכך. ואם גאול יגאל את השדה המקדיש אותו ויסף חמישית כסף ערכך עליו וקם לו, ואם לא יגאל את השדה ואם מכר את השדה לאיש אחר לא יגאל עוד. והיה השדה בצאתו ביובל קודש לאדוני כשדה החרב לכהן תהיה אחוזתו שישי. ואם את שדה מקנתו אשר לא משדה אחוזתו יקדיש לאדוני וחישב לו הכהן את מכסת הערכך עד שנת היובל, ונתן את הערכך ביום ההוא קודש לאדוני בשנת היובל, ישוב השדה לאשר קנהו מאיתו לאשר לו אחוזת הארץ, וכל ערכך יהיה בשקל הקודש 20 גרה יהיה השקל. אך בכור אשר יבוקר לאדוני בבהמה לא יקדיש איש אותו, אם שור אם שה לאדוני הוא. ואם בבהמה הטמאה ופדה בערכך ויסף חמישיתו עליו, ואם לא יגאל ונמכר בערכך, אך כל חרם אשר יחרים איש לאדוני מכל אשר לו מאדם ובהמה ומשדה אחוזתו לא ימכר ולא יגאל. כל חרם קודש קדשים הוא לאדוני. שביעי, כל חרם אשר יחורם מן האדם לא ייפדה מות יומת, וכל מעשר הארץ מזרע הארץ מפרי העץ לאדוני הוא קודש לאדוני. ואם גאול יגאל איש ממעשרו חמישיתו יוסף עליו, וכל מעשר בקר וצאן כל אשר יעבור תחת השבט העשירי יהיה קודש לאדוני, לא יבקר בין טוב לרע ולא ימירנו. ואם המר ימירנו והיה הוא ותמורתו יהיה קודש לא יגאל. אלה המצוות אשר ציווה אדוני את משה אל בני ישראל בהר סיני.